בוקר טוב, אני בחדר עישון, שותה אספרסו, שהוא לא נכלל בארוחה. תראו את העיצוב של המקום, זה ממש חלק מהלובי, פשוט מתוחם. הביאו לי את האספרסו, שאלתי כמה, אמרו לי 70 בת, שזה 7 שקלים. נתתי 100 בת, אמרתי שהיא תשאיר לה את זה כטיפ, היא הייתה מאוד מרוצה. היא מרוצה, גם אני מרוצה. להתראות בהמשך היום.